Witzel. Well, that's an intelligent ball, and Larsson has scored. זה לא נעים. זה לא נעים. ויצל עם הגבה על הרחבה. ברון לארסן לא מצליח לנגוח מי יודע מה. הכדור די מחליק לו על הראש. מקלקל אותה תסורת. כן, אבל קלינסמן מקבל את זה בין הרגליים, אושר. לא נעים. לא נעים בכלל. אין כאן נבדל. תראה, הוא לא ממש מגיע לכדור. מצליח להסיט אותו. אתה יודע מה? זה יותר שער עצמי, כי אני חושב שאם הכדור לא נוגע בקלינסמן, הוא הולך החוצה. לא, הוא נוגע בו בראש. לא, אם לא נוגע בקלינסמן ברגל, הוא הולך החוצה. בוא נראה את זה עכשיו, תוכל לראות את זה. זה הולך החוצה, זה פוגע לו ברגל ונכנס פנימה. כמובן, זה לא שער עצמי, זה עכשיו שער של ברון לארסן. לא, גם זה לא איזה ביטה לשער שהולך את החוצה והוא נוגע בכדור. זה הגבה מכוונת אליו.